Ouais, bah, tu as assez. C'est mis au typon. Oh, mais là, c'est dans Blade. Eh, vraiment, il y a pas Blade. Blade, boom. Stop, je veux pas Ok. זה בגלל של אנטון שבר הקרש. אוי, תפסיקו עם זה, אחי. קרדיט לדוחף. אה, למושך, מה? מניאק, חוצפן, ונדליסט, מוונדלסט לי את הפנים, מניאק, לך לי פה. לא, עכשיו אני ברח. תראה, תראה. לא עם האופניים! צום קל, אחי, צום קל.